אנחנו מתחילים לדבר על מכרוזות, ואנחנו נדבר על איך אנחנו עובדים עם מכרוזות. מכרוזת אינה רצף או סדרה של תווים. אנחנו, אם אתם זוכרים, מגדירים רצף של איברים כמערך. דוגמה, char C20, כאן הגדרתי מכרוזת ששמה C, בגודל שלה 20 תווים. אז תשימו לב, אני יכולה למערך בגודל 20 תווים גם לשים תוכן יותר קצר, כמו מילה hello, או happy רווח חנוכה. אז אם אני שמה תוכן יותר קצר, אז איך אני אומרת שאני סיימתי לשים תוכן, ואיך אני אומרת אל תדפיסו לי כל 20 איברים. אז תשימו לב, יש לנו תו מיוחד שנקרא slash 0, שהשם שלו זה התו האפסי, באנגלית null character, והפירוש שלו שזה סוף המחרוזת. בואו נתבונן בדוגמה. הכרזתי על char C בגודל 20, נתתי למחרוזת הזאת מילה hello. אז תשימו לב, יש לי אותיות H-E-L-L-O, ועכשיו יש לי עוד תו קו נטוי 0 שמסמן סוף המחרוזת. ואם אני אדפיס את המחרוזת, אני אראה רק את ה-hello, והתאים האפורים עם תוכן זבל אני לא אראה. איך אני מאתחלת מחרוזת? יש לי שתי אפשרויות. אופציה מספר 1 שראינו, זה להכריז על מערך של תווים ולכתוב כל אחד עם אותיות עם גרש מסביב, כמו H, גרש גרש, E, גרש גרש, L, גרש גרש וכו'. דרך יותר פשוטה זה פשוט לכתוב מחרוזת. char my, גרשיים, hello, גרשיים. תשימו לב, נוצר לנו מערך של 6 תווים. למה 6? 5 אותיות פלוס ה-slash 0, התו האפסי. אוטומטית, כשאני מאתחלת את התוכן בגרשיים, יש לי עוד אות קו נטוי 0. וזאת סיבה שדיברתי עליה בשבוע 2 ו-3 של הקורס. אמרתי, אם אתם עובדים עם משתנים מסוג מערך, תתחילו את התוכן עם גרש וגרש, כי אם אתם מתחילים את התוכן באמצעות גרשיים, ואפילו רושמים עוד אחד, בלי שאתם רואים, יש שם עוד משהו. העוד משהו זה התו האפסי, שאנחנו כרגע בעצם רואים ומתחילים לדבר עליו. אז בואו נסתכל על הדוגמה. אז יש לי פה תוכנית. יש לי מערך שנקרא question, what is your first name, סימן שאלה רווח. מערך שנקרא greeting, hello psik רווח, זה התוכן שלו. ויש לנו char name 80. shout question, what is your first name, נניח מישהו מדפיס את השם שלו, רינה לצורך דוגמה. shout greeting, hello psik רווח, name, מודפסת לנו מילה רינה וסימן קריאה. אז ככה אני משתמשת במערך של תווים. תשימו לב, ההבדל בין מערך של אינטים ופלואודים למערך של תווים, אני יכולה להדפיס כל התוכן של מערך בסיאאוט אחד, בלי לכתוב לולעת פור שתעבור איבר איבר ותדפיס לי את האיברים. תשימו לב, סיאאוט question מדפיס לי את כל השאלה, what is your first name, סימן שאלה רווח. ואני לא צריכה לכתוב את הלולעת פור שעוברת מאינדקס 0 עד סוף, עד סוף המערך. אז תשימו לב, פונקציית הדפסה cout יודעת שאם היא קיבלה כארגומנט להדפסה מערך של תווים, אז היא צריכה להדפיס את המערך עד ל-slash 0 או עד גודל המערך. אז זה מה שיקרה אצלנו כאן בדוגמה הזאת. מכיוון שעם מכרוזות אנחנו עובדים הרבה, אז קיימת ספרייה עם פונקציות עזר שאנחנו יכולים להשתמש בהן. והספרייה הזאת נקראת C-String.
ובספרייה הזאת נמצאות הרבה פונקציות. אני מדברת על תת קבוצה של פונקציות, יש שם הרבה הרבה יותר. אז אני יכולה באמצעות פונקציה מסוימת לברר אורך אמיתי של המחרוזת, לא אורך של מערך שהכרזתי עליו, אלא אורך של מחרוזת באמת. אני יכולה להעתיק מחרוזת אחד למחרוזת אחרת. אני יכולה לשרשר, לחבר שתי מחרוזות יחד באמצעות פונקציות. אני יכולה להשוות בין תוכן המחרוזות. אני יכולה לחפש מחרוזת מסוימת במחרוזת אחרת. ויש עוד הרבה פונקציות שאנחנו לומדים רק חלק מהפונקציות. בשביל להשתמש בפונקציות האלה, אנחנו נצטרך לצרף את הספרייה cstring.h לפרויקט שלנו. אז בואו נתחיל מפונקציית בירור אורך המחרוזת. תשימו לב, אנחנו עשינו include ל-cstring, אפשר לצרף ב-C++ בלי נקודה H, להבדיל משפת C. תשימו לב, יש לי שלוש מחרוזות. סטרינג אחד בגודל 11, בתוכו יש תוכן A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. אז תשימו לב, זה בגרשיים, ולכן יש לי גם סלש 0. יש לי סטרינג 2 בגודל 11, too short, תשימו לב, המילה שרשומה כהתחול היא בגודל פחות מ-11 אותיות, ויש לי סטרינג 3 בגודל 50, ואני מבקשת cout please supply a third string, ותשימו לב, אני רוצה להראות שגם ב-cin אני קולטת מחרוזת בבת אחת, סטרינג 3. יופי. תשימו לב, אני קלטתי DDD, רווח DD, רווח D. עוד מעט נראה שבהדפסה זה לא מה שאני אראה. אז סטרינג 1 מדפיס לי את הסטרינג, לנגס 10, למה לא 11? כי בפועל יש 10 אותיות, במקום 11 יש לי סלש 0. סלש 0 לא נספר כגודל של מחרוזת. סטרינג 2 כתוב לי too short, וכתוב לי שאורך זה 8 אותיות, ותשימו לב, זה שהכרזתי על מערך בגודל 11, זה לא אומר שסטרינג לנגס הוא 11. סטרינג לנגס זאת פונקציה שמחזירה לי אורך אמיתי, ואורך אמיתי בדוגמה הזאת זה 8. לעומת זאת, סטרינג 3 שאני מדפיסה, אני רואה רק את ה-DDDD עד לרווח, וסטרינג לנגס שלו מחזיר לערך 4, ועכשיו אני שואלת את עצמי איך זה יכול להיות שאני הדפסתי DDD, רווח, עוד רווח, ובפועל ראיתי רק בפלט 4. אז אנחנו תכף נדבר על זה. אתם צריכים להיות מודעים ש-Cin, אם Cin קולט מחרוזת, הוא קולט מחרוזת עד לרווח הראשון או עד לאורך המחרוזת, מה שיקרה קודם. אז לדוגמה שאני הקלדתי במחרוזת השלישית DDDD רווח, ברווח סין הפסיק לקלוט, ובעצם שאר האותיות שאני הקלדתי הלכו לאיבוד. אז מה קורה אם אני מבקשת מבן אדם תכניס שם ושם משפחה, ואני יודעת שבין שם לשם משפחה בן אדם יכניס לרווח, ואני יודעת שאני רוצה לקלוט עם רווחים, אז אני לא אשתמש בסין רגיל, אני אשתמש בווריאציה של cin, בפונקציה cin.getline, שמקבלת שלושה ארגומנטים. ארגומנט ראשון, לאן לקלוט את התוכן, במקום where יהיה לשם המערך, כמו כאן, string 3. How many, עד כמה אותיות לקלוט? 50, 100, 120, 200, בדרך כלל זה יהיה גודל המערך שלנו. וארגומנט שלישי, separation mark, מתי להפסיק לקלוט? שאני יכולה להגיד, באות A תפסיק לקלוט. כאן אני אמרתי ב-slash-n, במעבר שורה, בלחיצה על enter להפסיק לקלוט. דרך אגב, ערך ברירת מגדל של separation mark זה slash-n. אז אם אתם רוצים לקלוט באמצעות באמת לחיצה על enter, שזה הקליטה הקלאסית מסתיימת אצלנו על ידי זה שאנחנו לוחצים על Enter, אז הארגומנט שלישי ב-Sin Getline אפשר לא לכתוב. אז בואו נסתכל על הדוגמה.
אז תשימו לב, בדוגמה הזאת יש סטרינג ראשון, סטרינג שני, סטרינג שלוש, ועכשיו בסטרינג שלישי אני קלטתי פה רצף של אותיות, רק השתמשתי בפונקציה cin_getline, ומה שחשוב לי שהג'יברי של אותיות שאני הקלדתי נקלט עם רווחים, ואורך של הג'יבריש הזה הוא באמת 28 תווים, ולא עד לרווח הראשון. cin_getline, אנחנו צריכים להשתמש בו, אם אנחנו קולטים תוכן שבתוכן הזה יש רווחים. דוגמה, תכניס שם ושם משפחה. תכניס כתובת, בכתובת סביר להניח בין עיר לשם הרחוב יכתבו לנו רווח. אז במקרים כאלה אני לא אשתמש ב-cin, שעוצר קליטה ברווח, אני אשתמש ב-cin_getline, ואני אגיד לאן, כמה אותיות לקלוט, שזה בדרך כלל קשור לגודל של מערך, כמו אצלי, 50 ו-50, ומתי להפסיק לקלוט, ב/n, באיזשהו תו מיוחד, כמו פסיק, נקודה פסיק, כוכבית, סימן שאלה, ועוד כל מיני אפשרויות נוספות. פונקציה הבאה שאנחנו נדבר עליה נקראת strcmp, וזה קיצור של string compare, וזאת פונקציית השוואה בין המחרוזות. הפונקציה הזאת מקבלת שני ארגומנטים, שתי מחרוזות, s1 ו-s2, ופונקציה הזאת צריכה לבצע comparison, השוואה, בין string 1 לסטרינג השני. אם המחרוזות שוות בתוכן אותן אותיות, אז אנחנו מקבלים 0 בתשובה, ואם מחרוזות שונות בתוכן, אז אנחנו מקבלים או מספר שלילי או מספר חיובי, ולמספר הזה כן יש משמעות, זה הפרש בין קוד ASCII בתו המפריד הראשון. מה זה התו המפריד? נניח רשום אצלי רינה רווח צביאל, רינה רווח גירשן. אז R ו-R זה אותה אות, I ו-I אותה אות, N ו-N אותה אות, A ו-A אותה אות, רווח ורווח אותה אות, Z ו-G לא אותה אות, מצאנו את התו המפריד, ועכשיו מה שאנחנו נקבל בפלט זה או מספר חיובי או מספר שלילי, שהוא ההפרש בין קוד ASCII לדוגמה, בדוגמה שלי, בין אות Z, צביאל, לאות G בגירשן. הערך, חיובי או שלילי, לא הכי מעניין אותנו. ולכן בדרך כלל אני אבדוק האם שתי המחרוזות שוות או שונות על ידי שוויון או אי שוויון לאפס. זאת אומרת, אני אגיד האם string compare בין s1 ל-s2 שווה שווה 0, או אני אגיד האם string compare בין string 1 ל-string 2 שונה מ-0, זה מה שאני אעשה. אז אני חוזרת, קיימת גרסה אחרת של פונקציה string compare, strncmp, שמקבלת שלושה ארגומנטים, וכאן אנחנו עושים השוואה בין מחרוזת S1 ל-S2 לפי נאמבר תווים ראשונים. זאת אומרת, אם אני רוצה רינה צביאל להשוות עם רינה גירשן ואני רוצה רק 4 אותיות, אז אני אמצא שוויון. אז בואו נעשה דוגמה. אז יש לנו בדוגמה הזאת מערך A שתוכן שלו רינה, מערך B שתוכן שלו צביאל, מערך C שתוכן שלו רינה דו, our strings are A שווה מודפס לנו רינה, B שווה מודפס לנו צביאל, C שווה מודפס לנו רינה דו, ואז אנחנו עושים string compare. אז C out string compare A ו-B מדפיס לנו מינוס 1, תשימו לב, בוויז'ואל סטודיו אני לא מקבלת מינוס או פלוס הפרש בקוד ASCII, אני מקבלת מינוס 1 או פלוס 1, תלוי איזו אות הייתה בתו הפרדה, האם ההפרש היה בעצם חיובי או שלילי. אז בין רינה לצביאל, תו הפרדה אצלנו זה בעצם אות ראשונה, R ו-Z, קוד ASCII של R גדולה יותר קטן מקוד ASCII של Z גדולה, ולכן ההפרש שאנחנו קיבלנו מינוס 1 בוויז'ואל סטודיו. String compare BA, שיניתי תוך סדר,
אז עכשיו זה יהיה פלוס אחד, כי עכשיו אני משווה צביה למרינה, וקוד אסקי של Z יותר גדול מ-R. Stream compare A עם A, רינה עם רינה, שימו לב איזה פלא נותן לנו פה 0 בהדפסה. Stream compare AC, בואו נדבר על דוגמה הזאת. יש לנו רינה וסלש 0 ורינה דו, אנחנו משווים סלש 0 עם דו, קוד אסקי של סלש 0 יותר קטן מקוד אסקי של דו, אז אנחנו מדברים על הפרש שלילי, ולכן מודפס לנו מינוס 1. ועכשיו תשימו לב, אני עושה strncnp, אני עושה string comparison, אבל לפי number תווים, בין A ל-C, ואני משווה בין 4 אותיות ראשונות, ואיזה פלא, אני מקבלת 0 בהדפסה, כי רינה ורינה זה אותו דבר. פונקציה שימושית נוספת נקראת strcpy, וזה קיצור של string copy, ופונקציה הזאת מעתיקה מחרוזת אחת למחרוזת אחרת. פונקציה הזאת מקבלת שני ארגומנטים S1 ו-S2, והיא מעתיקה את המחרוזת S2 לתוך S1, זאת אומרת הארגומנט שני לתוך ארגומנט הראשון. לפונקציה הזאת גם קיימת גרסה של n number אותיות, strncpy, S1, S2 number, שבמקרה הזה אנחנו לוקחים number אותיות של S2 ומעתיקים אותם לתוך S1. אז בואו נסתכל על הדוגמה, אנחנו בדרך כלל עושים את הדוגמה בשבוע של חנוכה ושל כריסמס, אז יש לנו מערך A שלתוכו רשמנו Happy New Year, יש לנו מערך B שלתוכו רשמנו Happy חנוכה, ויש לנו מערך C בגודל 20 שכרגע לא מאותחל. Before the copy, A end line, B end line, אז before the copy, הדפסנו Happy New Year, Happy חנוכה. ואז עשינו strncpy לתוך מערך C הזה האחרון, מ-A לקחנו 9 אותיות ראשונות, ואז עשינו string copy לתוך A, ל-Happy New Year, עשינו את ההעתקה של כל המערך B, Happy חנוכה. אז בואו נסתכל after the copy, האם זה עובד. אז after the copy, שאני מדפיסה A, עכשיו אני רואה Happy חנוכה ולא Happy New Year. שאני מדפיסה B, לא נגעתי ב-B, אני רואה עדיין Happy חנוכה. ושאני מדפיסה מערך C, אני רואה Happy New, שזה 9. ואז ג'יבריש, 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 בשאלה למה יש לי ג'יבריש. וכאן בתשובה לשאלה, יש לי מערך C בגודל 20. כשאני העתקתי Happy New, 9 אותיות, אני לא העתקתי סלש 0. פונקציית Cout יודעת להדפיס את המחרוזת באופן הבא. היא מדפיסה את המחרוזת עד סלש 0, או עד סוף המחרוזת לפי ההכרזה שעשינו של 20 אותיות. מכיוון שבהעתקה של Happy New לא העתקנו את ה-slash 0, אז אחרי Happy New מודפס לנו בעצם ג'יבריש שהיה באותם תאים בזיכרון שלשם הקצנו או שמנו את המחרוזת, ואנחנו רואים את הג'יבריש על המסך. אז אם אני רוצה לתקן את השגיאה, אז מה שאני צריכה לעשות זה אחרי שהעתקתי Happy New, אני צריכה בעצמי לשים את ה-slash 0, ותשימו לב בדוגמה הזאת, אחרי שהעתקתי ממחרוזת A 9 אותיות לתוך C, אני בעצמי ניגשת לתו העשירי, C במקום 9, אני מזכירה, מספור אצלנו מ-0, ורושמת בעצמי את הגרש/0 גרש. ועכשיו יש לי התו האפסי, ותשימו לב, עכשיו הדפסה של C נותנת ל-Happy New. ולא איזשהו ג'יבריש. כי עכשיו אחרי Happy New יש לנו סלש 0, וסיאוט בעצם אחרי שהוא הדפיס Happy New עוצר. כי סיאוט מפסיק להדפיס שהוא פוגש במחרוזת את התו המיוחד סלש 0. בואו
בוא נדבר על עוד פונקציה שנקראת string cut, str cut, וזה string concatenation, שרשור בין המחרוזות. מה זאת אומרת שרשור? אנחנו מקבלים כארגומנט שתי מחרוזות S1 ו-S2. אנחנו לסוף של מחרוזת S1 מחברים את S2, ותוצאת החישוב נכנסת לתוך S1. כתוצאה מפעולת string cut, S2 מחרוזת לא משתנה, אבל מחרוזת S1 משתנה והיא גדלה. אני יכולה גם פה לעשות וריאציה של string cut, אני יכולה להשתמש ב-strn cut, ואני יכולה לקחת number אותיות של S2 ולחבר אותם לסוף של S1. אז בואו נסתכל על הדוגמה ותשימו לב שאנחנו משתמשים ב-string cut. גם כאן חשוב שאנחנו נעתיק כולל סלש אפס, וחשוב שיהיה לנו מספיק מקום שאנחנו נצליח לעשות את ההעתקה. אז בדוגמה הזאת יש לנו מערך A בגודל 20, שבתוכו יש רק מילה happy ורווח. יש לנו מערך B שבתוכו יש מחרוזת happy חנוכה. See out before concatenation A באמת מדפיס לנו happy, B מדפיס לנו באמת happy חנוכה. עכשיו אני משתמשת ב-str cut AB, ואני מחברת לסוף של A את המחרוזת B, ויש לי מספיק מקום, כי דאגתי להקצות 20 מקומות. After concatenation A, תשימו לב, מדפיס לנו happy רווח, happy חנוכה. B נשאר happy חנוכה. זאת אומרת, פעולת string cut לא משנה לנו את המערך B. תשימו לב, אנחנו נלמד עוד פונקציות מספרייה C-string, לאחר שנדבר על מצביעים בהרצאה הבאה. חוץ מזה, בשפת C++ קיים טיפוס שנקרא string, string כטיפוס. זאת למעשה מחלקה של C++. לדוגמה, string my string, אוקיי? char my string, איזשהו some text, my string מקבל my new TSS, זאת השוואה שאני יכולה לעשות בין מחרוזת למערך של תווים. לעומת זאת, מערך של תווים רגיל אני לא יכולה להעתיק באמצעות שוויון, אני צריכה להעתיק באמצעות string copy. אני רוצה טיפ-טיפה לחדד נקודה. בקורס הנוכחי שנקרא עקרונות התכנות אסור לנו להשתמש בספרייה סטרינג. מבחינתנו טיפוס סטרינג לא מוכר, אנחנו לא נדע להשתמש בו. לכן, אם אתם נפגשים בדוגמאות שאתם גולשים, שפותרות לכם כל מיני שאלות של עבודה עם מחרוזות, ואם משתמשים שם בסטרינג במקום מערך של תווים, תשימו לב, מבחינת הקורס שלנו זה פתרון לא חוקי. מבחינת הקורס שלנו אנחנו משתמשים או במערך של תווים, או בשבוע הבא, בהרצאה הבאה נלמד מערך פוינטר למחרוזת, ובזה מותר לנו להשתמש. לעומת זאת, בטיפוס סטרינג ומחלקה סטרינג אסור לנו להשתמש. בזה סיימנו חלק שלישי של ההרצאה, שבחלק הזה דיברנו על מחרוזות ועבודה עם מחרוזות, שבעבודה עם מחרוזות אנחנו השתמשנו בכל מיני פונקציות של ספרייה C-string, ובסך הכל רק היינו צריכים ללמוד שימוש בפונקציות האלה.